שלום לכם, המהדורה הצעירה של חדשות 12 במתכונת מיוחדת לימי המלחמה. 5 שבועות אחרי המתקפה בשבת השבעה באוקטובר עדיין יש יותר מ-200 חטופים ברצועת עזה. אתמול התקיימה עצרת למען השבתם ברחבת מוזיאון תל אביב שכבר קיבלה את הכינוי כיכר החטופים. כתבת חדשות 12 לי נעים דיווחה לנו משם. הכל יכול לקרות ואין כיוון לרוח. המרחב פתוח, האופק לא נגמר. כן, שלום גל. אנחנו נמצאים עכשיו בכיכר מוזיאון תל אביב. היא הפכה להיקרא כיכר החטופים, בגלל שבשבועות האחרונים התאספו כאן הרבה מאוד משפחות, נציגי משפחות של חטופים, מתנדבים, וגם מייצגים שמנסים להזכיר לנו כל הזמן למה אנחנו צריכים להגיע לכאן, לתמוך במשפחות, במאבק שלהם להחזיר אותם הביתה. נזכיר, יש כ-240 חטופים בעזה. זה מספר שמשתנה כל הזמן, אבל זה המספר שבסך הכל נשארים סביבו בימים האחרונים. והמשפחות, מעבר ללחימה, רוצות לוודא כל הזמן מול הממשלה, מול גורמי הצבא והביטחון, שמחזירים את החטופים, שזה חלק ממדיניות המבצע, והם קוראים כל הזמן למתנדבים, גם צעירים, גם מבוגרים, למשפחות, להגיע לכאן, להשמיע את הקול שלהם, לא לשכוח אותם. אז כאן, כמעט בכל יום, ויש גם הצהרות פעם, פעמיים בשבוע, מתכנסים, מתנדבים, משפחות, וקוראים לממשלת ישראל להחזיר את החטופים הביתה, גל. תודה לי. חייבים להחזיר אותם הביתה בשלום. הנה דברים שאמר רמש בעצרת נשיא המדינה לשעבר, ראובן רובי ריבלין. ואני כאן לומר לכם, אני איתכם, אני איתכם בקריאה הבלתי מתפשרת להשיב את החטופים והחטופות הביתה. להשיב אותם הביתה עכשיו. ועוד קטע מרגש אחד מהעצרת הזאת באופי אומנים רבים. לשלמה ארצי, אחד הזמרים הוותיקים והאהובים בישראל, יש שיר מקסים שנקרא אנחנו לא צריכים, ובו שורה רלוונטית מאי פעם, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. הנה קטע מהשיר, ובסיום שלמה ארצי צועק את המילים האלה. שלום אהובים, אם הייתי יכול לרדת לחבק כל אחד מכם, הייתי רוצה. השיר הזה נכתב ב-1969. אני חושב שהוא אומר את כל מה שכל אחד מכם וכל אחד מאיתנו וכל אחד בעם הזה מרגיש ברגע הזה. אם אתם יכולים, תשאירו איתי. את הגשם תן רק ביתו ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כיסינו תל ועוד אחד, תמנו את ליבנו בין ברושי, עוד מעט תפרוץ ההנחה, קבל זאת כתפילה מאוד אישי. את הגשם תן רק ביתו ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. בשבעה באוקטובר, אותה שבת ארורה, היה אמור להתקיים אירוע האפיפוניאדה השנתי, שבמסגרתו מפריחים חברי קיבוץ כפר עזה אפיפונים ומסרים של שלום ותקווה. מתקפת הטרור של חמאס כמובן קטעה את התוכניות. ביום חמישי, כמעט 5 שבועות אחרי, נערך אירוע חלופי על חוף הים של תל אביב. כתב חדשות 12, איתמר מיינימר, דיווח לנו. כן, גל, אני רוצה שתראה את התמונה הזאת כאילו נלקחה מעולם מקביל. תראה את כמות האנשים שהגיעו לכאן. עשרות, אולי מאות אנשים שהגיעו להעיף עפיפונים, והם מגיעים לכאן אחרי קריאה של תושבי כפר עזה, קיבוץ כפר עזה בעוטף, שהם הגיעו לכאן אחרי שהיו אמורים לחגוג את אותה עפיפוניאדה בשבעה באוקטובר, ועכשיו הם מגיעים לכאן תושבי כפר עזה עם ילדים, עם חברים, עם תושבים כאן מהאזור, כולם מצוידים בעפיפונים, הגיעו לכאן לגן צ'ארלס קלור בתל אביב כדי לקרוא לכל אותם
חטופים שנמצאים בשבי חמאס, 18 חטופים מקיבוץ כפר עזה נמצאים כעת בשבי חמאס, ואפשר לראות כמעט על כל עפיפון את אחד משמותיהם, והתמונה הזאת היא גם מדברת על אותם מי שנפלו לנו, גם קוראת להחזרת החטופים וגם אולי מפריחה תקווה בכל מי שרואה את הדבר הזה, דשא, ים, עפיפונים, באמצע המלחמה, מחזות שאנחנו כל כך משתוקקים לראות שוב בארצנו. נמצאת איתנו כאן סער לופו מקיבוץ כפר עזה, תספר לנו קצת על האירוע הזה שאנחנו נמצאים בו. בעצם יש כל שנה משהו שנקרא עפיפון ידה, בעצם מי שהקים את זה וחשב על הרעיון זה משפחת קוץ, אביו ולבנת קוץ. המוטו היה, הם מעיפים עלינו טילים אז אנחנו נעיף אליהם עפיפונים. ובעצם עכשיו האירוע הזה לצערנו כבר נהיה לזכרם ולא איתם. כל שנה היינו עושים בקיבוץ, מעיפים עפיפונים, זה גם היה קצת תחרות כזאת שהם מקבלים פרסים. אתמול ישבנו ואכלנו 18 עפיפונים עם שמות של אנשים שנחטפו לעזה, כאילו מי חשב שזה יקרה. פור גדול בלב שלנו שעכשיו אנחנו רוצים לשתף אותו ובתקווה שזה יעזור להגיע למי שצריך ולהראות בעיקר לעולם שאנחנו לא מתייאשים בחיים. עד שהם יחזרו לפה אנחנו נהיה פה כמה שצריך. תודה איתמר. רובכם חזרתם בימים האחרונים לבתי הספר, לפחות בחלק מימי השבוע, אבל יש ילדים שהמשפחות שלהם נאלצו להתפנות מיישובים בהם הם גרים, ואין להם בית ספר לחזור אליו. מדובר בכ-30 אלף ילדים מהצפון ומהדרום. הם נקלטו ב-80 יישובים, חלקם נכנסו לבתי ספר קיימים, אולי אפילו לבית הספר שלכם. בחלק מהמקומות הוחלט להקים בתי ספר במיוחד עבור הילדים המפונים, במיוחד עבור אלו שיודעים ש... לא יחזרו בקרוב הביתה. בסוף השבוע שעבר נפתח בית הספר של אשכול, בית ספר חדש בעצם בים המלח. מנהל בית הספר נופי הבשור שבאשכול, דוד קוטלר דואני, פנה לתלמידים בטקס שבו נפתח בית הספר החדש. הנה. אנחנו נחזור הביתה. אבל כמו שאמרתי לכם בשבועות הראשונים ובימים הראשונים, כל פעם קצת. זה עוד צעד אחד בדרך החזרה אלינו הביתה. ואנחנו התעקשנו, ויש לכם פה מורים שלכם וצוות שלכם, כדי שתרגישו בבית כמה שאפשר, אבל זה עדיין לא הבית. והבית זה אתם. זה לא הדשא הכי יפה בארץ. הבית זה אתם, זה הצוות שלכם, זה המורים שלכם והקהילה שלכם. הבית זה אתם. אופק, בת 6.5, גרה בקיבוץ חולית שבדרום העוטף. היא נפצעה בממד ביתה והיא פונתה על ידי פרמדיקים של מד"א לבית החולים סורוקה. פרמדיקים, אגב, הם אנשים שעוסקים ברפואת חירום. אחרי שאופק שוחררה מבית החולים, הפרמדיקים שטיפלו בה, באו לפגוש אותה, ככה זה נראה. הלו, מה העניינים? מה נשמע? זוכרת אותנו? כן. את יודעת שאני מספר לכולם, לכל החברים שלי, ואני גם אמרתי לאמא שלך, שאת הילדה הכי גיבורה ואלופה שאני ראיתי. ממש. מה נשמע? איזה כיף לראות. טוב לראות אתכם. תודה. איך את מרגישה? אתם גם ראיתם את אמא שלי? כן, בטח, אנחנו דיברנו איתה כבר. היא נפצעה פה. נכון. וגם אמא גיבורה? אופק, הבאנו לך מתנה אופן, אני אשם. זה יוניקורן. את אוהבת? אמא, מה כתוב? אופק הגיבורה, באהבה גדולה. גליש וירין ממד"א. אופק, איך הרגל כואבת עדיין? החלמה מהירה אופק, ותודה לכל הפרמדיקים ובכלל, לכל צוותי הרפואה שעובדים קשה מאוד מאוד, ובמיוחד בימים האלה. עד כאן המהדורה הצעירה של חדשות 12, אנחנו נפגוש אתכם גם מחר, עם כל הסיפורים והחדשות. היום אנחנו רוצים להיפרד עם המילואימניקים שחוזרים הביתה אל בני המשפחה המתגעגעים. להתראות. אני מבטיח עוד יבואו ימים טובים גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך את הדרך